לוי יצחק שפירא, בעזרת השם בקרוב, והוא מקבל מתנה לחתונה, חנוכיה מכסף, בעזרת השם. ואחרי שהוא מקבל את החנוכיה מהכסף, אז זהו, באים אליו החבר'ה וזה, אתם יודעים מה שאני קיבלתי? אז הוא רוצה להוציא את החנוכיה, להראות לאורחים שלו איזה יופי של חנוכיה, משהו עתיק מאוקראינה, משהו מיוחד, הבינו. קנו לו משהו שיודעים שזה בדיוק הטעם שלו. האם אנחנו יכולים, האם מותר לו להוציא את החנוכיה הזאת להראות לאחרים בשבת או שאסור? החנוכיה הזאת היא מוקצה מחמת איסור, קודם כל. למה? כי מה עושים בחנוכיה? מדליקים בלהדליק נרות. בנוסף לזה יהיה קרה, ונזהרים לא להשתמש בדבר אחר. אומר אדמור הזקן בסימן שמחן בסעיף ד' שמוקצה מחמת חיסרון, כי זה דווקא כאשר הוא גם מוקצה מחמת איסור. אז החנוכיה הזאת אסורה. אז לוי יצחק יצטרך להזמין אותנו גם ביום חול שנוכל לראות את החנוכיה. אנחנו לא יכולים לבנות רק על זה שהוא יראה לנו בשבת, כי בשבת אסור לו להראות, אלא אם כן הוא יתפוס אותה כלאחר יד, אבל החנוכיה בכזה משקל ובכזה גודל זה יכול לבוא לידי סיכון, אז זה לא משתלם. אנחנו מעדיפים שעם זה הוא לא ישחק, אבל ביום חול זה בסדר גם. בסדר? מוקצה מחמת חיסרון כיס, שהוא גם מוקצה מחמת איסור, כי לדעת אדמור הזקן רק שניהם ביחד נחשבים כאסורים, שין חצי יבדלת, והשילוב של זה גורם שהוא לא יכול להראות את זה גם לצורך גופו ומקומו. כי כשהוא רוצה להראות לי זה לצורך גופו, הוא רוצה שרוצה להתפאר, מה קנינו לו? בגלל שזה חסרון כיס, אין לזה שום מטר. מה עם הדולר? פשוט. הדולר, אנחנו שינינו בו, ייחדנו אותו לפני שבת, לצורך, עניין סגולתי וכדומה. הדולר הוא שונה. כי החנוכיה עדיין היא מיוחדת להדלקת נרות, לא שינינו אותה. את הדולר, אתה לא הולך לשלם, לקנות מסטיקים בחנות, אז זה שונה. מה אתה שואל? לא, אתה לא רוצה להשתמש בשימוש אחר. אתה לא רוצה להשתמש בשימוש אחר. אתה נזהר בזה להשתמש רק לראותם בלבד. זה החסרון כיס. אדמור הזקן מגדיר חסרון כיס שאנחנו לא משתמשים בו לדבר אחר. סכין של שחיטה, סכין של מילה. מקפיד. או שהוא עומד למסחר. אז בבית של לוי זה לא עומד כבר למסחר. אבל מקפיד עליו יש כן? יש לי ספרייה עם הרבה ספרים, הרמות של ספרים לא מסודרים אצלי. האם מותר לי לסדר ספרים בארונות בשבת? פה אני הולך להתקיל אתכם חזק. האם מותר לי לסדר ספרים? פשוט, אוי, הליקוטי שיחות הזה פה, לא, למה פה חלק, פה חלק, שם חלק, פה חלק, תוציא, תשים אותם אחד ליד השני. האם מותר לי לעשות את זה בשבת? הכהן הגדול רוצה להגיד משהו. אתם רואים מה זה? האם מותר לי לסדר, בוא נגיד שאין לי בעיה של בורר. אני לוקח ספר ספר, לוקח אותו מפה, שם אותו פה. לוקח מפה, שם פה. אני לא עושה ברירה, אבל למה חכמנו זכרונם לברכה גזרו עלינו מצוות איסור מוקצה? למה? שהאנשים לא יתחילו לעשות לי עבודות. יתחילו לסדר ספרים. יתחילו לסדר את הארונות בשבת. אז אומר המקור חיים, לבעל החוות יאיר, יש לו ספר, מקור חיים, אז בסימן שבלכות מוקצה, בסעיף קטן ב', הוא כותב שגם ספרים אסור לסדר, אף על פי שספרים הם נחשבים מוקצה. ספרים הם היתר גמור, הם אף פעם לא מוקצה. כל ספר? כל ספר, ספר בישול לא מוקצה.
ספר בישול הוא מוקצה. אלבום תמונות? אלבום תמונות לא מוקצה. אבל... אנציקלופדיה. אנציקלופדיה. כל דבר שהוא חוכמה הוא לא מוקצה. אבל... טוב, זה כבר שאלה, לא בדיני מוקצה. כן, אז נהיה, אני עוד רגע נהיה על זה. אבל קודם כל, ספרי קודש, הם לעולם לא מוקצה. אבל אתה מתאמץ ועושה פה בלגנים, אז בספר חסידים, סימן תף תף צדיק זין, כותב במפורש על ספרים שאסור לסדר אותם בשבת, משום שמי שמסדר אותם בשבת לא מקיים למען ינוח. למען ינוח, אתה לא נח? אז לא מדובר פה על ספר שתיים שאתה מחזיר. ולא מדובר פה על אחד שמחזיר לארונות כדי שימצאו מחר את הספרים בבית הכנסת. לא על זה מדובר. אבל אדם שעושה ספר, מסדר ספרים לבית, בבית שלו, אז זה לא למען ינוח. אז אני לא אומר שזה אסור משולחן ערוך, כי זה ספר חסידים. אני אומר, זה לא ראוי. עכשיו, שואל אותנו הרב ניר, האם מותר לראות אלבום, אלבום תמונות? לא, הוא רוצה לקרוא אנציקלופדיה. איזה אתה רוצה לקרוא? בריטניקה? לנוע? זה מיושן. היום זה מיושן כבר. מה? נכון, אז מה אתה... אז איזה אנציקלופדיה לבית ישראל של הרב אלפרי? זה אתה רוצה לקרוא? מה אתה רוצה לקרוא? טוב, אז הנקודה היא כזאת. אם אתה... ופה אני מתקיל אותך, תקשיב טוב מה אני אומר. אם אתה אשכנזי... קרי חבדניק, מותר ולא ראוי. אם אתה ספרדי, אסור, אסור, אסור. לא, כי זה מחלוקת בין מרן לשולחן ערוך. על חוכמות בכלל, לא רק של גויים, חוכמות. הרמ"א כותב שכל החוכמות עוזרות ללימוד תורה, ולכן מותר ללמוד כל החוכמות. אתה יכול כאילו לפי הרמ"א לקחת קצת ספר של מנועים של רכב וללמוד אותו? כן. אתה יכול גם ללמוד למבחן. נכון. אבל זה לא ראוי. אבל זה מותר. לעומת זאת, עכשיו אתה מבין למה אני משגע אותך כל הזמן? כדי שתהיה חבדניק ויהיה מותר לך. זהו. טוב. רגע, אבל איך יכול להיות בורא? זה כשהם מונחים, זה לא רגיל, אבל מי שזכה להיות ב-770 וזכה לראות איך שהספרים שם ככה, ערימה כזאת, ככה, שם יכול להיות כבר בורר. רבי לא אהב את זה, אבל זה ככה. יש ספרים לא שעומדים ככה בערימות, וככה, בכזה ארמון כזה, ככה, פה יכול להיות בורר. אבל אנחנו בלכות מוקצה, אל תשכחו, בורר, פעם אחרת. אז רק להגיד לכם, אז אמרתי את כל... או, כדאי לציין, מי שמציין גם את סימן שנחת סעיף א', שהאדמור הזקן שם מדבר על הסיבה למה מוקצה אסור, ואנחנו עוברים לשאלה מספר 11. נפלה לי כפית, שאני אוהב לסובב איתה את התה, כפית כזאת מיוחדת, אני לא יכול לשתות תה בלעדיה. זה, אם זה בתוך הזה, התה, התה הוא מוצלח. אם היא לא בתוך התה, הוא לא מוצלח. כפית משהו. אחת כזאת יש לי, יש לה מין פס כזה זהב באמצע, זה חלק מהעונג שבת. רק מה, היא נפלה תחת ארון הכלי כסף שלי, או תחת המקרר שלי, או תחת התנור שלי. ואני רוצה לשמוע מחכמי רחובות הגאונים האדירים, איך הם פושטים את הבעיה שלי. אני צריך עכשיו להוזיז. כדי להגיע אליה אני לא יכול עם שום דרך אחרת, אלא אם אני מוזיז או את המקרר, או את התנור, או את הארון כלי כסף. מוריי ורבותיי, איך אתם תקראו לארון כלי כסף? מה דינו? הוא בסיס לכלי הכסף. כלי הכסף מה דינם? מוקצה מחמת חיסרון כיס. את הארון הזה אסור לי לטלטל, אלא כלאחר יד. איך מטלטלים ארון כלאחר יד? ואיך דוחפים אותו ביום חול? עם הבטן. אז אני רוצה להגיד לכם. אז צריך לעשות שינוי מדרך החול, אחרת אי אפשר להזיז אותו. יופי, תנור. תנור. מותר לי להזיז תנור? עזוב אותך, מה, יש לנו חוט ארוך, 2 מטר.
אני אומר, אנחנו דוחפים אותו, אני אומר, כמה אני צריך? אני צריך 60 סנטים, 70, לא יותר, יש לי 2 מטר. אם השלהבת דולקת בו, מה דינו? אז הוא הפך להיות כולו מוקצה מחמת גופו, כי השלהבת היא מוקצה מחמת גופה, לא יכול לטלטל אותו. עכשיו נראה אתכם מה אתם עונים לי על המקרה, אבל אם לא, אז מה דינו של התנור? איסור. איסור לצורך גופו ומקומו, מותר? אז פעם הבאה שתראו מישהו דוחף תנור בשבת, שאלו אותו רק אם זה עובד או לא עובד. אם זה לא עובד, יכול להיות שנפל לו משהו תחת, אל תחשדו בו, אל תחשבו עליו מחשבות זרות. עכשיו, מה עם המקרר? חבר'ה, מה נתן? הוא זוכר את זה טוב. זה שימן שין למד זין, סעיף ב'. מה הדין של מקרר בשבת? מקרר, איך אני אקרא לו? מוקצה מחמת חיסרון כיס? קודם כל, המקרר בסיס לדבר שהוא מוקצה מחמת חיסרון כיס? מה יש שם? אוכל. אוכל אף פעם לא יכול להיות מוקצה מחמת חיסרון כיס. המקרר עצמו... לא, לא משנה. בהגדרות ההלכתיות זה... מחמת גופו. אוקיי. הם בטלים לאוכל. כן. בפשטות מקרר, אם אין לך בעיה שיתלש השקע, תקע, תוכל להזיז אותו לפשטות. אני ככה מחוקך בדעתי. אתה לא צריך להזיז אבל בשינוי? בוא נאמר שיש צדדים שונים להקל בתבלינים, ולא בכלי ראשון ובכלי שני, אבל סתם על האוכל, מה הבעיה? הם תכונים כבר. יכול לשים אותם על האוכל, פפריקה וזה, לא בחם, אבל בקר, יכול לשים. זה בצד מותר ואסור, לכאורה מותר להזיז אותו, לכאורה. הוא כלי של מטול לאיסור, צורך גופו. לא, לצורך גופו ומקומו, אני צריך את המקום כדי לקחת את הכפית שנפלה לי. שכחתם, הכפית של התה שלי, מיוחדת, כן. אז זהו, אבל יש שם גם דברים שניטלים לאכילה, אז זה לאתר ולאיסור. פשטות, כן. ככה נראה לי, אני לא... ככה בסברה נראה לי, כן. או, האם מותר לי להזיז מחם של מים חמים? לא, לא, התנור זה שלהבת. הוא מדבר על מחם עובד. איזה שלהבת יש בתנור שאין במחם? לא, לא, לא. לא, אני דיברתי על זה שהשאיר את הגז. הוא השאיר את הגז. מוריי ורבותיי, מה הדין של הזזת מי חם? איזה דין יש למי חם? טוב. בפשטות זה מוקצה מחמת איסור, אתה יכול לזוז אותו כלאחר יד. אה? לא, אבל יש לי הכל בסיס לגוף חימום. אבל יש אש ממש. זה לא אש. גוף חימום זה אש. אש, אה? לא, וגם כן דיברנו על זה שאם הוא לא אדום, אז זה לא דין של אש, והוא לא מגיע לאדמומיות שם. אז אני מסופק. כי לאחר יד פותר את הכל. ואם בעצם יש מעט מים בקומצום ומזיזים אותו, אז זה יוצא עוד בעיה בעצם? לא הבנתי. אם יש מעט מים יחסית, זה יכול להיות שזה יחשוף את הגופים, אז באמת גם לאחר יד יהיה אסור? תגיד, אני מגיע... לא, אבל גם אם יחשוף אותו, לא יעשה אותו אדום. לא איזה הוא יחשב את המים. אה? אוטומטית. אם המים יורדים... אבל הוא לא התכוון לזה. לא, אבל יש בעיה אחרת. אתה מסתם היום מחזיר אותם, אם נהיים את סתם ה... גם לזה הוא לא התכוון. טוב, חבר'ה, אנחנו בשאלה 12. אתה איתנו, הרב חנוכת הבית? תשמע רגע. הוא פיכה. אתה איתי? אה? מה הוא מחפש שם? הוא אוחז מוקצה בידיים. זה מוקצה גם ביום. חבר'ה, שאלה הבאה. הגעתי לבית הכנסת, שבת בלילה, ליל שבת. אני נכנס, אני רואה יהודי לא מוכר, אני נותן לו שלום עליכם רחב, מעין יהודי,
אומר לי, מבית רפואה קפלן. אמרת לו, דוסאיסט, מה אתה רוצה להגיד? אמר, פה אשתי, פה זה, לבא לידה, ופה ושם, אני... אמר, ברוך השם נולד, ברוך השם נולד. ויהיה, אימא שלה, ופה ושם. אמר, אולי אתה בא אליי לשבת? בסדר, בשמחה רבה. אני רואה אותו יהודי נחמד מאוד, הוא הולך עם סירטוק, הוא הולך עם גרטל. שאלתי אותו אם יש לו בעיה עם כובע, כאילו הכובע לא מתאים לו, אולי יש כאלה שאוהבים דווקא קסקט או משהו כזה, הוא לא אוהב כובע. אמר לי, לא, לא, שכחתי לקחת אותו. בתוך הבעלה וכל הנסיעה, שכחתי לקחת אותו. לי יש כובע של שבת ויש לי כובע של יום חול. הבאתי אותו הביתה, אם אני יכול, אני מנסה להתאים לו, זה מתאים לך, הכובע שלי, מתאים לו. אני יכול לתת לו את הכובע של יום חול שילבש בשבת, או שהכובע הזה, כיוון שהוא של מוקצה, כיוון שהוא של יום חול, ואני הרי לא לובש את הכובע הזה בשבת, אז הוא כאילו מוקצה. א', יפה. הלאה, מה עוד? אבל זה לא עוזר, כי אחרי זה איחדתי אותו ליום חול. איחדת את החדש ליום שבת. בואו נאמר שהוא מוקצה. איזה מוקצה הוא? מוקצה מחמת גופו? לא, הוא כלי. מוקצה מחמת חיסרון כיס? לא, הוא לא יקר, הוא של יום חול. מה נשאר? מוקצה מחמת איסור. איזה איסור? איזה איסור? איסור ללבוש כובע כזה. אבל אפילו אם הוא היה מוקצה מחמת איסור, הרי לצורך גופו מקומו מותר. כאילו, אין פה שום בעיה. עם הכובע הוא יכול להשתמש.